ערב טוב, אנחנו פה עם שי מכנס, ואנחנו פוגשים אותו בגלל שהוא אוטוטו עומד לנסוע לקייטנה לחודשיים, שמארגנת גוגל ונאסא. או הם מממנים, מישהו אחר מארגן. אוקיי, אז בוא תספר לאן אתה בכלל נוסע. אוקיי, אז הרעיון הוא כזה, הם מארגנים את זה, או לפחות שני המייסדים, זה אחד זה בחור בשם ריי קורצווייל, שהוא עתידן מקצועי, זאת אומרת, התפקיד שלו זה חיזוי טכנולוגי, הוא הכניס הרבה בשר לרעיון הזה של הסינגולריות. אנחנו מתקרבים לקראת נקודה שהולך לקרות משהו מהותית שונה, שההבדל הכמותי שהולך ונצבר, הולך להגיע לאיזשהו הבדל איכותי שהוא מאוד משמעותי, גם לגבי ההוויה האנושית כמעט, למה זה אומר להיות בן אדם. כן? אז זה אחד. הבחור השני, הוא עמד בראש מה שנקרא X-Prize, שזה היה לפני כמה שנים עשו תחרות, שהפרס היה 10 מיליון דולר, אם אני לא טועה, של החברה המסחרית הראשונה שתצליח להביא, לייצר חללית, שתגיע למסלול פעמיים בתוך שבועיים. אז שני החבר'ה האלה הגו את הרעיון להקים את הדבר הזה, ואז הם חיפשו מימון. הגיעו לגוגל. והגיעו לגוגל, והם הגיעו, לא, בגלל שהם הגיעו לנאסא, ונאסא היו די, כנראה די בקלות הלכו עם העניין. גוגל, סרגי, אני חושב שהיה מעורב שם, ומה שהוא אמר זה שגוגל יתנו כסף בתנאי שהפרויקטי גמר ינסו להתמודד עם בעיות שיעזרו לפחות למיליארד איש. זאת אומרת, לנסות להציב את הבעיות הבאמת גדולות, כן? אז התוכנית הזאת לא סובלת מחוסר שאפתנות. בפועל אנחנו נגור חודשיים במתקן של נאסא, שנמצא בסיליקון ואלי, נקרא Ames Research Center. יש שם חבר'ה מכל מיני תחומים, חבר'ה מננוטכנולוגיה, יש גנטיקאים שמגיעים, יש מדעי הסביבה, יש חבר'ה שעוסקים בחוק. אמרת שמקודם, ואני חושבת שזו נקודה מאוד מעניינת, שאין לא סוציולוגים ולא פסיכולוגים בחבורה. נדמה. אוקיי, לפי מה שזה... אני לא למדתי בעל פה את כל הכל. ברור, אבל שהכיוון הכללי הוא יותר טכנולוגי, וזאת התחושה לפחות כרגע, יכול להיות שתתבדה. קשה קצת לדעת. אוקיי. אני חושב שלנו הסטודנטים יהיה חלק גדול בעיצוב של מה כל האירוע. הרענו לקבל דבר שם 3 שבועות רקע רחב, ואז 3 שבועות נוספים כל אחד צריך לבחור אחד מ4 מסלולים שהוא לא המסלול הטבעי שלו. זאת אומרת, אני לא יכול לקחת פיזיקה ולא אינטרנט, אז אני הולך על גנטיקה ומן משין אינטרפייס וכל הנושאים האלה. ואחר כך, במשך 3 שבועות האחרונים, אנחנו נתכנס ביחד, נעשה איזשהו brainstorming, לנסות לפתור את הבעיות הגדולות. החלק הראשון והשני הם מאוד מובנים ויש להם מטרה מאוד ברורה, וזה לתת לנו שפה משותפת. כי יש שם בעיה, לפחות כמה שאני מכיר את האקדמיה, בטח בארץ, כאילו אני בקושי מדבר על המחקר עם אנשים במסדרון שלו, כן? כי גם הם עוסקים בתחומים אחרים, הם עוסקים במיתרים, אני לא מבין במיתרים, הם לא כל כך מכירים טכנולוגיה קוונטית, אז שאני אדבר עם מישהו מבניין אחר, זה בכלל, אין סיטואציה שהדברים האלה קורים כמעט. אבל זה, אנחנו מפספסים משהו בגלל זה, אנחנו אנושות. ההתמחות הזאת כן נותנת הרבה פירות בתחומים ספציפיים, אנחנו מפספסים הרבה מההפריה הדדית. אני חושב שהאירוע הזה קשור להרבה להפריה הדדית. ונראה מה יהיה עם זה, אני לא יודע, זה יהיה מאוד מעניין.